שבוע מעולה אלופים, אתגר ה-10K התחיל לו ואתם הולכים להוסיף עוד 10,000 שקלים למשכורת הנוכחית שלכם. אם אתם מכניסים 10,000 שקלים בחודש מהעסק שלכם, תתכוננו לעמוד בקצב. אני הולך להעלות לכם פה אחלה תכנים ומשימות איכותיות, תמלאו את דפי העבודה, אני צריך שתשקיעו חצי שעה ביום בשביל העסק שלכם. פעמיים בשבוע הולכת להיות הדחה, מי שלא הולך למלא את הדפים ולא הולך להשתמש בידע הזה לטובה, לצערי לא ימשיך איתנו. מבחינתי לעבוד פה רק עם האלופים ואנשים שרוצים להגיע לתוצאות. אז שיהיה לנו בהצלחה. המשימה הראשונה כבר נמצאת פה למטה, תמלאו אותה ואנחנו מתחילים. 30 יום מהיום ויש לכם עוד 10,000 שקלים, לא משנה מה אתם עושים בחיים, כל עוד אתם אנשי עסקים. אם אין לכם עסק ואתם מעוניינים לפתוח, תכתבו לי בפרטי ואני אעבוד איתכם פרטני. שבוע מעולה אלופים.